פרופסור הוה אילוז, עמיתה בכירה במכון וסוציולוגית בעלת שם עולמי, הגדירה ביום שישי האחרון את המצב בישראל כך: חוסר אמון נפוץ וקבוע הינו מחלה של חברה. מחלה זו חודרת לעורקים הקטנים של חיי היומיום, והיא זו שאחראית על התחושה הרווחת שלא מכבדים אותנו, שלא רואים אותנו, שלא מפרגנים למי שאנחנו, שהמדינה קשה. אני שמח להזמין את פרופסור אילוז לדבר איתנו על התקווה, להגיע לחברה המיטיבה עם אזרחיה. אז תראו, אם תסתכלו על זה, אני מאוד ממליצה לכם לקרוא במסמך הקצר הזה, ואחרי כמה שנים שאנחנו, הקבוצה שלנו דנה בעצם במוסדות כמו חוקה ושלטון מקומי ובחירות ורפורמות כלכליות אז יכול להיות שאנשים שהם לא הקבוצה שלנו יחשבו שאלה מושגים גדולים מופשטים שמדובך בשיח מומחים ומה זה נוגע להם ויכול להיות אפילו שרוב האנשים בוא נגיד את האמת לא כל כך אכפת להם מהנושאים שאנחנו דנים בהם אבל אם יש משהו שאנחנו מנסים אה, להגיד או לשכנע את הציבור עליו זה התובנה של דה טוקוויל, הוגה דעות הצרפתי הדגול של המאה ה-19, זה זה שמוסדות מעצבים את הטקסטורה של החיים שלנו. מוסדות הם אלה שקובעים אה, כמה אנחנו נותנים אמון באחרים כמה קשה או קלה מדינה מרגישה לנו, כמה אנחנו טובים אחד אל השני בעצם. ואם יש משהו שהיום סוציולוגים יודעים בוודאות זה זה שחברות טובות, חברות מיטיבות, תלויות במוסדות טובים. זה עד כדי כך פשוט. צורה אחרת להגיד את מה שאני אומרת זה לשאול את השאלה מה זה עושה לנפש להיות, לחיות בחברה שבה אנחנו אומרים לנו מלידה עד הקבורה שאנחנו עם הנבחר שכל העולם נגדנו שאנחנו מסתכלים על האחים אזרחים שלנו ערבים עם שילוב של פחד ובוז שבה אנחנו חלק גדול מהחברה בעצם נותן או מקריב חלק גדול מהחיים שלהם ולפעמים אפילו החיים עצמם למדינה חברה שבה מיעוט מיעוט של דתיים שולטים בהרבה מאוד היבטים של החיים שלנו מבלי לתרום לטוב המשותף חברה שבה פוליטיקאים חלק מהם מושחתים ומשרתים אך ורק את האינטרסים שלהם חברה שבה המדינה היא לא מקור לטוב המשותף אלא הפכה להיות סוג של קופה קופת קופונים שכל קבוצה מנסה לגזור ממנה לאינטרסים שלהם חברה שבה הפוליטיקה היא לא פוליטיקה שמנסה למצוא ולדון בטוב המשותף אלא פוליטיקה שמבטיחה שהיריב הפוליטי הופך להיות ממש אויב וחברה שבה כעס וחוסר אמון ופחד הם הופכים להיות למעשה ההרגלים הרגשיים שלנו אז אני שואלת אתכם האם חברה כזאת יכולה לייצר אנשים טובים כלומר אנשים שהם טובים אחד אל השני וכשאני מדברת על הטוב אני לא מדברת לטוב למשפחה או לחברים הקרובים לאנשים שהם קרובים לנו אני מדברת על הטוב אל הזרים לטוב אל אנשים שהם לא שייכים למשפחה או אפילו לקבוצה שלנו אין נפש טובה בלי חברה טובה זה בעצם מה שאני רוצה להגיד בכמה דברים שאני אגיד עכשיו פה. אפשר להגיד שהעוצמה הרגשית והמוסרית של חברה ניתן למדוד אותה לפי כמה פרמטרים אבל הנבחר רק אחד והאחד הזה זה אמון ולכן תודה רבה למי שהציג אותי בהתחלה שקראת מהקטע הקצר הזה כי הוא היה מאוד קולע חברה או מדינה שבה האזרחים איבדו את האמון אחד בשני היא כבר לא חברה מיטיבה, היא כבר לא חברה טובה ומיטיבה. מה זה אמון? המרכז פיו המפורסם מארצות הברית שעושה המון סקרים עשה מחקר על אמון והגדיר את זה בצורה מאוד פשוטה. אני מאוד אוהבת את הפשטות של ההגדרה. אמון חברתי זה אמונה בהגינות, יושר ואמינות של האחרים. כלומר, זה אמון בעם, זה אמון באחרים. עכשיו אני שואלת האם אנחנו נותנים אמון למעשה באנשים שאנחנו לא יודעים, לא מכירים? לא כמו שאמרתי לא אנשים ששייכים למשפחה שלנו אלא אנשים שלא שייכים לא למשפחה ולא לקבוצה שלנו כשאנחנו מבקשים שירות כשאנחנו קונים מהם משהו כשאנחנו שוכחים את התיק שלנו בבית קפה אמון זה דבר מאוד מאוד קשה להגדיר ועדיין אני חושבת שב דברים הקטנים האלה זה, זה המקומות שבהם אמון בא לידי ביטוי ואמון למעשה משפיע מאוד על איכות החיים שלנו. למעשה כלכלנים ואנשי מדעי המדינה מראים ואני לא אעייף אה, אתכם עם המחקרים האלה אבל מראים שחברות שבהם יש רמת אמון מאוד גבוהה אלו חברות שיש אה, שיתוף פעולה מאוד גבוה בין אנשים ושגם המוסדות הדמוקרטיים והכלכלה פורחת. זה ממצא לדעתי מרתק. זה מראה לכם איך דבר כזה חמקמק כמו אמון, למעשה יש לו תוצאות מרחיקות לכת. אבל יותר חשוב למה שאני רוצה להגיד זה שאמון נותן לנו תחושה של פיוס בתוך החברה. זה נותן לנו תחושה שהאחר הוא לא זאב שרוצה לנצל אותנו. הפיוסנטר שכבר ציטטתי אותו אז עשה מחקר גדול בארצות הברית על אמון והוא מצא כמה דברים אבל אני רק אקח אחד דבר שחשבתי שהוא באמת מדהים הוא מצא שלבנים נותנים יותר אמון מאשר שחורים והיספנים אנשים שההכנסה שלהם יותר גבוהה הם נותנים אמון יותר מאשר אנשים שההכנסה שלהם נמוכה אנשים שהם נשואים נותנים יותר אמון מאשר אנשים שרווקים. ואנשים בגיל העמידה נותנים יותר אמון מאשר הצעירים. מה זה אומר? זה אומר בעצם די, משהו די פשוט. זה אומר שככל שאתם פגיעים וחלשים, אתם לא נותנים אמון. וזה משהו ש... וזה מעגל סגור, כי ככל שאני פגיע, אני נותן פחות אמון באחרים, אבל החוסר אמון שאני לא נותן הופך אותי למעשה ליותר פגיע. מה שאני רוצה להגיד זה שחוסר אמון הוא כמעט תמיד בעצם סימן, הוא בקורלציה מאוד אדוקה עם אה, אה, חוסר כוח, חולשה, פגיעות. חוסר חוסן, איך שתרצו לקרוא לזה. בואו נגיע לארץ. המכון לדמוקרטיה גם כן עשה אה, מחקר כזה, וב-2020 הוא מצא משהו מאוד מעניין. ב-2020 הוא מצא שהייתה ירידה די משמעותית בכל מוסדות המדינה בהשוואה לשנים קודמות. Um, בצה"ל, בבית משפט העליון, במשטרה, במדיה, כל מוסדות המרכזיים של המדינה, בעצם האמון בהם ירד בצורה דרמטית, זה היה הממצא ב-2020. ובתחתית, uh, אם אתם שואלים את עצמכם מה היה בתחתית של הרשימה הזאת, זה לא כל כך קשה לנחש, הכנסת והממשלה. עכשיו יש עוד, יש ממצא עוד יותר מדהים, הייתי צריכה לקרוא את זה, אני אשבעת לכם עשר פעמים, כי לא האמנתי. שאלו האם יש סולידריות חברתית בישראל? רק 17 אחוז מהאנשים שענו חשבו שיש סולידריות חברתית בישראל. זה ממצא מדהים לדעתי, וזה מראה שמשהו שכבר ב-2020 אפשר היה לראות ולנחש, לראות בעצם מה שמתרחש היום, לראות שמשהו פונדמנטלי התפרק בחברה הישראלית ומה שאנחנו חווים עכשיו זה רק הסימפטום, זה התרגום, זה לא הסיבה. ולכן אם ב-2020 אולי אפשר היה כבר לנבא את מה שקרה ואפשר היה לנבא שמשהו במרקם של החברה הישראלית נפרם. למה הוא נפרם? יכול להיות שזה בגלל שישראל כבר לא חברה מיטיבה ושהיא לא נתפסת כחברה מיטיבה. וחברה שהפסיקה להיות חברה מיטיבה היא חברה שבה אנשים לא מאמינים בקיום שלהם בתוך החברה הזאת. ואם הייתי צריכה לבחור מה הם שני המוסדות ההסדרים המוסדיים הכי חזקים שמסבירים איך אמון שכזה מתפרק הייתי בוחרת, אפשר לבחור יותר אבל צריכה לקצר, הייתי אומרת שני דברים מרכזיים אחד זה שלטון החוק שלטון החוק האם הייתם רוצים לחיות במדינה שבה יהודים חיים מתחת לחוק שהוא שונה מאשר זה של נוצרים. שלמשל לנוצרי, נוצרי יכול להרוג יהודי ולקבל עונש מאוד קל, או הוא בכלל לא עונש, כשיהודי מקבל עונש הרבה הרבה יותר כבד לרצח דומה. או האם הייתם רוצים לחיות במדינה שבה נוצרים יכולים להצביע ויהודים לא יכולים להצביע רק בגלל שהם שייכים לקבוצה הדתית או אתנית הלא נכונה. זה אינטואיטיבי אני חושבת לא צריך ללכת לאוניברסיטה ממש לא כדי להגיד שאנחנו לא רוצים לחיות במדינה כזאת אנחנו זה, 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 זה האינטואיציה המוסרית הטבעית כביכול לה, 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 להגיד שאנחנו רוצים לחיות במדינה שבה החוק הוא אותו חוק לכל האזרחים אם הם עשירים או עניים, לבנים או שחורים, מזרחים או אשכנזים, ערבים או יהודים. ומדינה שבה גם המנהיגים והאזרחים הם למעשה מתחת לאותם כללים. אז כמובן יכול להיות שיש אנשים שיגידו שלא אכפת להם כי הם יחשבו שהם ייהנו מההבדלים האלה שיש בחוק אבל כשאין חוק, כשאין שלטון החוק שבעצם מיושם באותה צורה לכל האזרחים משהו מאוד מעניין קורה לדעתי יש כמה דברים מעניינים שקורים אחד זה שבאיזשהו שלב האזרחים לומדים לבוז למעשה לחוק. כל האזרחים, זה, זה, זה מה שמעניין, זה שכל האזרחים לומדים באיזשהו שלב לבוז לחוק. ויותר מזה, הייתי אומרת שבאיזשהו שלב חלק מהאזרחים ירגישו שהחוק אפילו מדכא אותם. אם החוק <חוק> הוא לא חוק אבסולוטי שכולם חייבים לשמור אותו ולציית לו ושמשכנע אותנו בלגיטימיות שלו כי הוא חוק הוגן שהוא חוק שמיושם על כולם אז יהיו כאלה שיתפסו את החוק באמת כמו שהוא כלומר כמו כלי שהוא בידיים של קבוצה אחת ולא בידיים של קבוצה השנייה ולמעשה אני חושבת שהיום אנחנו עדים לכך שגם חרדים וגם מתנחלים מרגישים שהחוק מדכא אותם. הם, הם יכולים ליהנות ממה שנדמה לנו, לפחות לי, שהם פריבילגיות עצומות, אבל הקבוצות האלה באופן רוטיני לא מצייתים לחוק, בזים לחוק, ומרגישים שהחוק מפלה נגדם. לכן, ברגע שאתם מתחילים לעשות הבחנות, אז אה, ברגע שהחוק זה הופך להיות משהו שקבוצות יכולות אה, להשתמש בו לאינטרס שלהם, אז זה נותן להם תחושה שהם יכולים להשיג יותר, ואם הם לא משיגים יותר, אז זה בגלל שהחוק מפלה נגדם. והחוק במשטר כזה, החוק הופך להיות סתם איזושהי סחורה שניתן לעשות עליה משא ומתן. ויש יותר, אני חושבת, שהיעדר שלטון החוק הופך את האזרחים אה, לאנשים שלוקחים את החוק בידיים שלהם והם ייקחו ויראו בחוק כאמצעי פשוט לקדם את האינטרסים הפרטיקולריים שלהם זה, וככה הם ייקחו אדמות פרטיות, הם יסרבו פקודות והם גם אפילו ישארו את המדינה כדבר שניתן לעשות עליה מעשה ביזה כאשר שלטון החוק עובד כמו שצריך, שלטון החוק הזה הוא עובד כמו דבק בלתי נראה. זה, זה העוצמה, זה הגדולה של שלטון החוק. אנחנו לא רואים אותו ולא מרגישים אותו. אנחנו לא מרגישים את הרווחה שהוא נותן לנו. אבל הוא, הוא נותן לנו את האמון במנהיגים ובמוסדות, הוא נותן לנו אמון שהדברים עובדים כמו שהם צריכים, הוא לא גורם לנו לחשוד כל הזמן שמישהו מרוויח כשאני מס, מפסיד, הוא נותן לנו רצון לכן גם לעזור לקבוצות האחרות. ושלטון לכן, לכן רק כשהוא נעלם אנחנו מבינים עד כמה הוא קריטי לחיים הטובים. חברה בלי שלטון חוק היא חברה של ציניקנים, היא חברה של אנשים שהחיים המשותפים הופכים להיות מלחמה של כולם נגד כולם ושל, וחברה שלא מסוגלת יותר לחשוב על הטוב המשותף. הדמוקרטיות שמכבדות שלטון החוק מייצרות איזשהו גרעין מוסרי חזק ובלתי נראה שמייצר גם כן לגיטימיות אינהרנטית למשטר עצמו. למה אנשים הולכים לצבא? אנחנו ראינו את זה עכשיו. הם הולכים לצבא כי הם מאמינים באיזשהו גרעין מוסרי אה, אה, לגיטימי. למה בסך הכל הערבים התנהגו בצורה די שקטה הערבים האזרחים ישראל? וקיבלו את השלטון הישראלי בצורה, אני חושבת, די מרשימה, מרשימה משני הצדדים. למה מהגרים? למה יש עדיין הרבה יהודים שבאים למדינת ישראל? מכיוון שהם האמינו, מאמינים, האמינו לפחות בעבר, שזאת מדינת חוק. אז זה דבר הראשון שרציתי להגיד עליו, ולכן גם המוסד של שלטון החוק זה מוסד אני חושבת שמה שמגן עליו הכי טוב זה חוקה יותר מכל דבר אחר. הדבר השני שגורם לאמון לא, לא להיות מטבע שמסתובב בתוך החברה זה אי שוויון ישראל בעצם היא מדינה ואני רוצה להגיד פה כמה מילים על האי שוויון שיש בארץ שלא בעצם הפכנו להיות מודעים אליה באמת בגלל שחיינו אני חושבת מתחת לאיזשהו מסך של לאומיות ושל אחדות העם והדבר הזה קצת השכיח מאיתנו את ה... לא רק את האי שוויון כשאומרים אי שוויון זה קצת מטעה מתא... בקונטקסט הישראלי כי מה שמעניין בישראל אם מעניין זאת המילה הנכונה זה שבישראל יש כמה סוגים שונים של אי שוויוניות אחד יש את האי שוויוניות האתנית וגם חוקית בין יהודים וערבים שחיים בתוך מדינת ישראל ושהיא קשורה להגדרה זהותנית של המדינה כמדינה יהודית השני זה האי שוויון האתני והכלכלי בין מזרחים ואשכנזים שלדעתי התוצאות שלו מורגשות מאוד עד היום הזה תסתכלו על, על ההייטק או על שמונה ואתם תבינו למה, על מה אני מדברת שלוש זה האי שוויון העמוק בין המינים בין גברים ונשים אי שוויון שהוא בעצם המקור שלו זה גם צבא, זה שילוב של צבא ודת. אני לא יודעת אם ראיתם את החדשה על הרב יוסף שהיה מזועזע שנשים רופאות יופיעו מולו אחר כך יש אי שוויון שערורייתי בין דתיים לבין חילוניים, שאי שוויון שבו הדתיים לא רק אני לא כמובן שהם לא רק לא משרתים בצבא וגם לומדים הרבה זמן אלא גם בסופו של דבר קבעו איך אנחנו אמורים להתחתן להתגרש ולאכול בהרבה מאוד מקומות החרדים סליחה חרדים תודה על התיקון סליחה חרדים ו ולבסוף יש את האי שוויון אולי השוויון הכי צועק לשמיים בין מתנחלים היום ופלסטינים אי שוויון שהבסיס שלו הוא בכוח צבאי ואלימות אז לכן ב, במדינת ישראל יש סוגים שונים של אי שוויון וצריך ממש לדייק ולהגיד שבמובן הזה ישראל מצבה הרבה יותר גרוע במובן הזה מאשר מדינות אחרות בגלל שכל הסוגים השונים האלה של אי שוויון מצטלבים אחד עם השני ובוא נוסיף לזה לכל הסוגים השונים האלה של אי שוויון, בוא נוסיף את מה שאבנר בן זקן, פרופסור בן זקן, דיבר עליו בהתחלה, את הסימטריה עמוקה בחוזה החברתי שקושר בין האזרח לבין המדינה. החוזה החברתי בארץ הוא לא לגמרי חד סטרי, אבל הרבה פעמים הוא מרגיש די חד סטרי. הוא מרגיש מאוד חד סטרי. האם חברה כזאת יכולה לייצר אמון בין האזרחים לבין המוסדות שלה? מה אני ממש מתקשה לחשוב שחברה כזאת יכולה לייצר את זה. אנחנו כולנו חשים שהחוזה החברתי נפרם ושהוא מאוד חלקי ושהוא חד צדדי ואפשר אפילו לשאול איך אפשר להמשיך ככה, אי אפשר להמשיך ככה, אין חברה שיכולה להיות חברה טובה כשהיא מבוססת על כל כך הרבה סוגים שונים של אי שוויון. מה שהקבוצה שלנו במכון הישראלי, במכון למחשבה הישראלית רוצה להגיד זה שחברה טובה יכולה, אנחנו יכולים להגיע אליה רק אם אנחנו משנים את המוסדות האלה, רק אם אנחנו לפחות הופכים אידיאלים של הוגנות ושל שוויון לאידיאל, לאידיאלים ריאליסטיים. אני רוצה ממש להגיד שזה לא, לא חלום, זה לא אוטופי, זה ריאליסטי. בגלל שזה... למה זה ריאליסטי? כי זאת הצורה היחידה בעצם להמשיך לחיות ביחד. רק כשאנחנו עושים את זה אז אפשר יהיה לייצר ישראליות, מה שמרדכי כינה אותו ישראליות. ישראליות זה הזהות של חברה שהפכה להיות צודקת והוגנת. עוד פעם, זה, אני לא באוטופיה, זה אלה אידיאלים ריאליסטיים, גם אם אנחנו לא נגיע אליהם אנחנו צריכים לשאוף אליהם ולרצות שישראליות תשנה את הזהות זה לשנות את המוסדות האלה כדי שהם יתייחסו וידונו בצורה מאוד רצינית על הטוב המשותף, הטוב משותף שחייב להיות, פה אני אכניס שני מושגים בלי להסביר אותם, אוניברסליסטי והומניסטי. לכן הדבר הזה, המסמך הזה הוא רק, הוא רק התחלה, זה ממש התחלה, אנחנו רוצים שאזרחים ימשיכו את הדיון שאנחנו מתחילים אותו, על האזרחים לקרוא את המסמך הזה ולדון בו, להתנגד או להסכים עם איתו. המטרה שלנו זה להתחיל דיון בנוסח של דמוקרטיה השתתפותית, פרטיסיפטיב דמוקרסי. אז לכן זה רק התחלה של דיון שחייב חייב להוביל לאיזשהו שינוי ומה שאנחנו רוצים להגיד במסמך הזה זה שהמדינה הזאת שייכת קודם כל לאזרחים שלה לא לגנרלים, לא לפוליטיקאים ולא לטקונים ואנחנו קוראים לישראל להפוך להיות ישראלית ולקרוא לישראל להפוך להיות ישראלית זה להחזיר אותה לאזרחים שלה